מה קורה בפורים אני לא יודע. אני מסתכל מהרף נסתי מספיק לי. השבוע אין התקפות. ראשית, אני רוצה להודות למור, אבל אחר כך אני אודה לו, שיבוא יותר אנשים. אז מור, תזכיר לי. ביג'י? שבוע שעבר עסקנו בקריאת המגילה, נעסוק היום בסעודת פורים, מתנות לאביונים, ובעזרת השם משלוח מנות, גם שבוע הבא מה שיספיק. נשתדל כדברים העיקריים. ברוך אתה אדוני אלוהינו, שהכל נהיה מנוח. מתנות לאביונים, רבותינו דרשו מהפסוק, ומשלוח מנות איש לרעהו, ומתנות לאביונים. משלוח מנות מאות רבים שתיים. שני סוגי מאכלים, איש לרעהו לאדם אחד, מעיקר הדין יצאת ידי חובה. כל המרבה הרי זה משובח. להרבות אהבה ואחווה, או מעיקר הדין אדם אחד יצאת ידי חובה. מתנות לאביונים, שתי מתנות לשני עניים. כל עני מתנה אחת. כל עני מתנה אחת. מתנה לעניים יוצאים מדי חובה רק או בכסף או באוכל. אבל אם הבאת לו בגד, תכשיט, הבאת לו שרשרת יעלומים, 25 אלף דולר, לא יצאת ידי חובה. והוא שנתן לו כמה שקלים יצא ידי חובה. צריך שיקנה עם זה אוכל. גם אם שרשרת יעלומים אפשר, אבל אתם צריכים למכור אותה, למכור אותה ואז לקנות. יש פה עוד שלב. אתה צריך להביא לו כמה שיותר קרוב, או את האוכל עצמו, או משהו שיקנה אותו ישירות את האוכל. איך? אפשר לפני, נגיד, אנחנו ניגע בזה, מתי כן אפשר להביא שבוע לפני, אפילו בחנוכה. אז נדבר על זה. נדבר על זה תכף. מהו שיעור המתנה לכל עני מתנה אחת? מתנה מעיקר הדין, פרוטה, מטבע, לא פרוטה, מטבע שאפשר לקנות בו משהו. היום משהו פחות מחצי שקל, אי אפשר לקנות כלום. מה מסתיק מכם? אין לך בעוד, חצי שקל היום זה המינימום. אפילו לא רפלה. מה? חצי שקל? חצי שקל, אפשר לקנות אותם בחצי שקל. משהו. אבל זה מצטבר. לא, זה מצטבר. אפשר לקנות איתו, נגיד, אפשר לקנות איתו לדוגמה, כן? אפשר לקנות איתו בצירוף, שאני אתן חצי, אתה חצי, והוא חצי, בסוף יקנה מנה פלאפל. זה מצטרף לפלאפל. אבל אני צריך לתת לו כדי, לא? לא. זה מעיקר הדין. הראוי ביותר, ליתן דמי סעודה. לכל עני דמי סעודה. מעיקר הדין לא חייב את זה. כמה זה בסעודה? 18 שקלים, יצאת ידי חובה. שוקו לחמנייה, מנה פלאפל, כמה עולה פלאפל פה אצלכם? 16, 17 שקל. 18. פלאפל קצת יקר, מה שיש לנו בים. חריג, פלאפל רגיל עולה 12-13 שקל, בבני ברק 5 שקל שמן שרוף לפני שנתיים. איך? כן. אוכל, מנה רגילה, 10 שקלים זה בסדר. לכל עני 10 שקלים יצאת. אבל רבותיי, נקודה חשובה. יש הבדל למי אתה נותן את המתנות לאביונים. זה נקודה חשובה, צריך לשים לב אליה. גם משלוחי מנות, גם מתנות לאביונים. פעמים אדם חושב שעשה מצווה ועשה עבירה. עבירה, פגע ביהודי. לא עושה שום מצווה, אני אסביר.
יש אדם שהוא פושט יד, שלא תדעו ושלא נדע. מי שהגיע למצב לפשוט יד, זה לא פשוט בכלל. זה כל בעיה לא ישובון. זה חיידק שאפשר לצאת ממנו. קודם כל לפרוץ את הבושה, לפשוט יד, זה אחד שעבר השם ישמור. בנוסף, מי שנמכר למחלה הזאת, לא חוזר ממנה. היה ברון רוטשילד. עשירים יש להם הרבה ג'וקים בראש. פעם אחת אמר, תראה, אני כסף לא חסר לי. אני רוצה כל יום יומיים לעבוד מקצוע אחר. תקשר לנגריה, אני רוצה לעבוד אצלך. יוסי, בא אליו לנגריה, יושב, יש שם טרנזיסטור, חותך עצים, מדביק פורמייקות, יום, יומיים, רק העבודה מתנהלת, תודה רבה, ממשיך. יום למחרת הלך אינסטלציה, אחרי זה הלך למחלבה של מיכאל. כל פעם מקום אחר. גמרת הכל, אומרת, שמה, אני בכמה חודשים, עשיתי עשרות עבודות, מה זה נהניתי? ראיתי איך אנשים חיים, איך הם מתמרנים, הרבה מוסר למדתי. אמרו לו, מקצוע אחד לא ניסית, לאסוף צדקות בשטיבלך. אמר, הולך על זה. שם איזה בגד כזה מרופט, בא לשטיבלך ב-10 בבוקר, שם איזה קסקט כזה ועמד. צדוקה, צדוקה, צדוקה. אחרי 20 דקות, אמר להנהג שלו, תעפתי מפה דחוף. לא היה חביבי, כל מקום היית היום יומי, מה קרה? אומר פה, מי שנמכר לזה לא יוצא מזה. אתה קח אותי מפה מהר. זה אמת למיטה. יש אדם... אנחנו צריכים לחשוב כל דבר. מי שמושיט יד באיזה, גם תיתן שקל, גם תיתן 10 שקל, ויש כאלה שגם שומעים... אני אמרתי לו לתת. לא, כאילו, אנחנו צריכים להיכנס לתוך חשבונות האלה. לאן להיכנס? איזה חשבונות? של... אני יודע כמו שאתה אומר. מה אמרתי? מה? יא חביבי, הגרון שלי כואב. כן. מה אמרתי? ככה אני אומר. אל תדליק אותי, יא חביבי. אני מדליק אותך. דיר בלק אם אני אדלק. לא, את צוחק איתך מכן. עוד לא אמרתי כלום, אמרתי עובדות. עכשיו, אחד שפושט יד עושה ככה, גם תן לו 2 שקל, זה בסדר. לפעמים באים לפה אנשים, נכון? רבותה, אני אוסף, תן לו. אבל פעמים אתה מכיר בשכונה, או קרוב משפחה, באדם, קיבלת מידע, הוא לא גומר את החודש. לא עליכם, לא עלינו. לא גומר את החודש, באדם מסכן, לא מצליח. כמה הוא מנסה, והוא מנסה ומנסה, והוא גלגל חובות, והוא שומר על הכבוד, ימות ולא יפשוט יד. זה מצוין. אתה אמרת, אתה יודע מה, זה העני שאני אתן לו מתנות לאביונים. מה עשית? באת אליו בפורים, פורים שמח, אפשר לדבר איתך בצד, רוצה את ה10 שקל, עוד רגע שאתה מהדר, כי מקר הדין אפשר 0.5 שקל, נתת לו. יא חביבי, זה רשעות. פגעת בו. ביאס אותו, הוא ביקש ממך, אז כמה ניתן לו? כמה מאות שקלים? כן? אני מתחיל לתת לו? אל תיתן לו, תן למי שפושט יד, מי מחל לתת לו? ספר לכם סיפור על עצמי, היום סיפרתי את זה באיזה בית מדרש, שהייתי באיזה מקום בשיעור בירושלים. אמרתי להם, הסיפור הזה היה פה, לא פה, אצלהם בבית המדרש. למה סיפרתי את זה? זה שעשה לי את זה, איחר לשיעור למזלי. גמרתי את הסיפור, 10 דקות הוא נכנס. לא אמרתי להם מזה. מה היה? לפני כמה שנים, בא אליי בפורים יהודי אחד, באמת בטוב לב, חלילה וחס, תאמינו לי, לא הקפדתי ולא מקפיד. אוהב אותו אהבת נפש, כי באמת בא בתמימות, לא חשב. אומר לי, אני רוצה לתת לך מתנות לאביונים, ליד האנשים. אמרתי לו, אני לא אביון. אומר לי, לא, אני רוצה לתת לך. עכשיו אני צריך עכשיו להגן על כבודי שאני לא עני, והוא צריך לשכנע אותי שאני עני. אמרתי, כפרת עוונות בפורים, בסדר, יאללה, תגמור, מה עכשיו? תשחרר ונלך, נו. לשם יחוד קודשה ברוך הוא שכינתה. רציתי לדחוף לו את השם יחוד של הקרבת קורבן פסח. הרי אני בא לקיים זה לאביונים ולעניים ולמסכנים ולתרמחים. שתגמור וינועם. הרי אני מקשר את עצמי לכל הצדיקים התאים בדורנו, שוכני עפר, שאני בארץ המה, הקדושים, ולחתם לדוד, שומרי ניאל, יושב בזה תרעניון. יא חביבי, כפרת עוונות בפורים. תגמור, אני לא עני. גמר, קח את היד שלי, כיפל אותה ככה בצורה מכובדת, עכשיו זה מתחיל להיות מכובד, לא, נתן נייר. אני אמרתי לעצמי, ברחתי כמו איזה כבש שמצא איזה טרף, אחרי העץ שם ברחתי מהבית מדרש, אמרתי, מעניין אם היה שווה כל השפיכות דמים הזאת. אם יש שם צ'ק, $10,000, כפרת עוונות. שווה את העסקה. פתחתי 20 שקל, 3/4 קרוע.
תגידו לי אתם, מישהו ביקש ממך, אני פשטתי יד חלילה? מה אתה מתעלל בי? אז מה אני אתן? מה תיתן? אם אתה נותן לאדם סכום מכובד, כמה מאות שקלים, כל אחד לפי הרמה שלו, אתה לא רוצה לתת? הסכום כזה, אל תמי מחר לתת לו. אז מה עושים הגבאים היום? פה גם אוספים, רבי אפרים? מה עושים? רבי אפרים אוסף לכמה משפחות, נכון? כמה משפחות בו ביום. אתה נותן 10 שקלים, אתה נותן 50, 20, 20, 20, הוא הולך לאותו בעל משפחה בצורה מכובדת. אם זה אברך זה יותר קל, למה? תאמרו לו, זה נתנו לאברכים מתנה לחג. אם זה עובד, תשמע, ככה זה משהו מתנה לכבוד החג, נתנו לאנשים, אתה יודע, בצורה מכובדת. הצטבר 700-800 שקל, היה שווה גם בצורה מכובדת, ולא להגיד לו, תשמע, זה עשו רבים, ותכוון עליהם, וילשים... די, די, תפסיקו. כל המטרה הייתה גם לשמח אנשים. אומר רבי עובדיה, לכתחילה, כדאי שאתה גם תדע מעני, לא בסתר. למה? שיהיה אהבה ואחווה. אתה עושה את זה בצורה מכובדת. תהיה בן אדם, תהיה מנץ'. אותו דבר משלוח מנות, רבותיי. יש כאלו מה עושים, הולכים לסופר, יש שם בלות, זה בלות, רשתות הענקיות האלו, מבצע, 4.90 משלוח מנות. קח אותו, פותח שם איזה ופלה, מחוספס, ישן, אנטיקה, איזה במבה, לא יודע, איזה חברה, ים הווקד מהצפון, הדרום, הוונגבה, 4.90, והולך עם זה לרב של השכונה לקיים משלוח מנות. יא חביב, אתה עושה צחוק מעצמך? רבותיי, זה הלכה מה שאני אומר לכם. מי שנתן משלוח מנות לאדם מכובד, שזה לא לפי כבודו, לא יצא ידי חובה. אז מה אתה רוצה, שאני אתן לו ב-200 שקל? אל תיתן לו, במה שתיתן לו, אל תיתן לו. תן לאנשים דרוישים כמוך. מה אתה נותן לו סכום כאלו? מה זה? אני הייתי צמר רבי עובד, אז משלוחים מביאים לו? כל משלוח 400-500 שקל. עד התקרה מגיע. משלוח אחד אני אינה ממנו, איזה משלוח? מישהו מביא לו, מישהו מכיר אותו. מגש בשרים על האש חם, עם פיתות, לפות, חומוס, וזה היה עושה סעודת פורים. זה לוקסוס. אתם יודעים כמה תעשייה של משלוחי מנות היום? המתקים, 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 ערימות, ערימות, יא חביבי, עוד מעט פסח, למי? וכל מיני גומיות, כל מיני סיליקונים, נפטים, גיהני גיהנם, כל החיידקים האלו. יש לי איזה, קיבלתי איזה מכתב על כל החומרים, תקרא את זה, סחחורת נהיה לך. צריך לעשות בדיקות דם. זה אחד מעביר לשני, מצטבר אחרי זה פסח, זורקים את הכל, הורסים את השיניים, את הכל, לא משנה. הייתה אחת בארנוב, זוג אמריקאים, אישה באה ברעיון יפה מאוד, אני העתקתי ממנה, עשיתי דומה, ואותה שנה קיבלתי הרבה קומפלימנטים. מה עשתה האישה הזאת? קנתה 10-12 ליטר חלב. חלב, מיכאל. קמה בבוקר מוקדם, הכינה שוקו בקנקנים, ושלחה את בעלה ואת הילדים לשכנים. כל שכן מקישה בבוקר, ב8:30 בבוקר, חזרו מהתפילה, קנקן שוקו עם 4-5 קורוסונים טריים. כולם בפורים, יש להם זמן לאכול בבוקר, הריצות של המשלוחים, מתנות לאביונים, נכון, הכנות, זה הרים אותך על הרגליים. השוקו הזה והקורוסון הזה העמיד אותך. אני מה עשיתי אותה שנה? אמרתי ככה, הלכתי, הזמנתי במאפייה 30 חלות. פיסברי קוראים לזה. חלות חמות, סגרתי איתו בשעה, שהביא לי, היה קרטוניות של פריגת, ספרינג. לקחתי את זה, באתי לאחד-אחד. משלוח מנות, קח בבקשה חלה ופריגת, מה יעשה עם החלה הזאת? עוד בצעודת פורים, שם זה על השולחן, אחרי פורים פוגש אנשים, אומר לי, בלגן עשית לנו, כולם רבו על החלה, כל אחד רצה לטעום, כל אחד טעם, טיפה נגמר. תראה מה היה? כולם אכלו את המשלוח. אף שלכתחילה לחם, מי שמהדר, הלחם הוא לא נקרא מנה. הלחם הולך עם המנה. תפשיל? תפשיל, אוכל, גם במזונות. אבל למעשה לחם כן יוצאים את החובה. שאני לא אשכח, אני חייב תודה מרובה לאהובי היקר, מורי. אני נכנסתי הביתה היום אחרי כמה שיעורים, בשעה 5. הגעתי כאבי ראש לא עליכם, נזרקתי בספה ככה, רק לשים את הראש, איך אני אמשיך הערב את השיעורים? קשר לרבי אפרים, רבי אברהם, יגידו, אתה עושה צחוק מאיתנו? זה התקשר, אמרתי לו, בטעות כואב לי הראש עכשיו, מה אני אעשה? חצי שעה ואני צריך לצאת לדרך, אין נהג, אין כלום. אמר, אני בא מנס ציונה לקחת אותך. אמרתי לו, מה פתאום, מה פתאום, שלום בית, יא חביבי. אז אני עוזר לבית שלו, אשתו הילדים. אמר, לא עזור לך כלום, אני יצאתי לדרך, עזב את המשרד, הוא מנהל חברה גדולה. הוא לא בוחר מלפפונים בשוק.
בא לקח אותי לשיעור ביבנה, אשדוד, אני עוד אריץ אותו לעוד כמה קניות לשבת ועוד נראה. אז בזכותו, בעזרת השם, זכות התורה תגן בעדו, בעד רעייתו, שיהיה בעזרת השם לידה קלה בשעה טובה ומוצלחת, בשמחות וגיל כל הימים. כל עם ישראל. אז מי שצריך נסיעות, דברים כאלו, תקשרו אליו. אסור לך להגיד שהוא בדרך כלל נותן כדי... אסור להגיד שמי שרוצה נסיעות ילך אליו. קח את הטלפון שלי, כבוד הרב. צעקה כזאת אני מפחד. אבל אני מתכווה. הלאה, נמשיך. אז אמרנו, מטלות לאביונים, צריך לתת צורה מכובדת. מי זה נקרא אביון? מי זה אני? הלכה למעשה. מי שאין לו קופה בצד, קופה, כסף, להחזיק את עצמו, אשתו ובני ביתו, לשנה, לאוכל ומלבושים, הרי זה עני ומקבל מתנות לאביונים. כולם צועקים, כל תושבי המדינה עניים, אז בוא תראה למה לא. עכשיו בוא נוציא את היוצא מן הכלל. אתה איתנו? חכם. אבי אהרון, יש עכשיו יוצא מן הכלל, שלא יגידו זה, תמיד אתה תן לכל מיני גורבצ'ובים עשירים תגיד עניים. אז ככה, מי שעובד בעבודה בחברה, במשרד, שכיר במקום מסוים, מקבל משכורת, הוא אם זה גם אשתו, לא משנה, גומר את החודש, לא נשאר לו כלום, אין לו קופה בצד, אבל הוא נמצא בעבודה, דרך כלל בטבע העולם העבודה קיימת, למה טיפול העבודה? העולם ברוך השם משתבח, שמו חזקה, עובד במת... יש חלילה תקלות, יש נפילות, אבל במצב נורמלי, אנשים עובדים בחברה, שנים, ברוך השם. מורה, משרד החינוך, למה שעיפו אותו? נכון או לא? עובד. כל עבודה נורמלית, אתה שכיר? אבל זה גם מינוס. אז זה נמצא... בקופה... תרף אני אדבר על המינוס, שנייה. זאת אומרת, מספיק לך לחודש לגמור, נשאר אפילו כמה גרוש, נשאר לך 200 שקל מינוס, לא מפריע לי. זה נקרא, יש לו כסף להחזיק את עצמו שנה, זה לא אני. אתם רוצים דוגמה קיצונית שכתבתי בקיבה מועד? קיצונית. יש אלמנה לא הלכים, לא עלינו עם 18 יתומים. בא לאסור מטלות לבנות, תיתן לה, לא תיתן לה. תיתן לה, לא תיתן לה. אני אתן לה, אבל יש סיכוי גדול שלא יצאתי ידי חובה. הגזמת. אני אגיד לך, אם אספו לה כסף, הקופות צדקה, גם אם לא עשו דירה לכל ילד, יש בקופה כסף להחזיק אותה ואת ילדיה לשנה, אוכל ובגדים? זה לא נקרא עני. וכך ישיבני כתב יד רבי עובדיה, זה הגדר של עני. אדם שיש לו משכורת, עצמאי למשל, קבלן, אנשים שאני מרחם עליהם זה הקבלנים. אני לא צוחק. לא הקבלנים שעובדים נוסטופ. אלו שיפוצניקים, פתאום מוסיף חדר, אותו עובד, בלי עין הרב, פשוט כמה הרוויח, איזה הרוויח חביבי, זה החזיק אותו חודשיים, כזה חודשיים אלו עבודה. שכיר עובד בחברה, הכל מתקתק, בנורמל. אז זה הגדר של עני. כמה כסף זה? כל אחד לפי סגנון המשפחה שלו. יש אחד נפל עם איזה אישה שהיא כספומט מהלך. כל היום רק מבזבזת. אז זה מלבושים אצלה, זה חתיכת קופה. ויש אחת, הוא צריך לריב עם אשתו לקנות בגדים. אז כמה מלבושים להחזיק אותה לשנה? יש אחד, אני רואה בסופר, בלי עין הרע, באים היישובים לידינו. אנשים, היא מכניסה 8-9, בעלה 10-12, 13, אני יודע מה, אם לא יותר. בא עם העגלה לסופר, שתי ילדים, הילד יושב על הסטנדר הזה בעגלה, האמא משחקת בוואטסאפ, והילד זורק שמיניות של מילקי מעדנים לתוך העגלה, ואף אחד לא בודק, מעבירים, משלמים ונגמר הסיפור. ואתה אחד אחר מסכן עם 10 ילדים, יושב עם מחשבון בסופר, עושה מדידה, כמה מטר רגלי נייר טולט, 29.90 לחלק 48 גלילים, כפול 37 מטר לגליל, יצא לו 67 אגורות לגליל, בחברה השנייה יצא 62 אגורות, רבע שעה רק חשבון, בסוף לקח את החבילה ולקח. תראי מה ההבדל. אחד כזה להחזיק את עצמו לשנה, זה לא כמו הוא ש... זה המודד. יש אנשים כאלו, רבותיי. יש כאלו ויש כאלו. ככה זה. הרב דוב. צריך לעמוד בסופר ולהיות מיה. תבוא תראה. אני אומר לך סתם, תבוא תראה. יש אנשים שאני יכול להתקשר להם, תגיד לי איזה... קח רק את זה, זה אני בדקתי כבר.
הוא יודע הכל, זה במבצע הזה, זה במבצע הזה, זה לפי הגרמים, זה לפי הזה, זה רמאות מה שעשו פה. כי בדקתי ברביעייה, יצא קילו 700 ומשהו, וזה יוצא בחישוב, בגרמים יותר זול מהאוב, וגם הבאת את הפחית. כן, יש אחד ככה. אז זה נקרא, אין, אני לא יודע, יש כאלו מפרסמים, 15,000 שקל, 4,000 דולר, כל מיני, מאיפה הביאו את זה? מי קבע שאוכל ומלבוש למשפחה, כמה ילדים יש לך? מה הסגנון הבית שלך? אתה עם אלו שאוכלים או עם אלו שלא אוכלים? יש כאלו, אתה יודע, ככה, אוכלים חפיף. ויש כאלו בלי עין הרע, בן פורת יוסף, 4 מקפיאים, כל הזמן רק על האש. כל אחד לפי הבית שלו. הלאה. אוכל, אמרנו, או אוכל או כסף, הבאת לו אוכל, זה מצוין, יצאת ידי חובה. עכשיו אתה גר, איפה אתה גר? יבנה, אתה מהאליטות, אתה לא מכיר עניים, גר בשכונה יוקרתית, במקרה מכיר איזה משפחה אחת, ככה, אתה יודע מה, אני מקווה שהם עניים, עוד נתפלל עליהם שיהיו עניים כדי שיכול לתת להם. אבל מה אתה עושה? זו משפחה אחת, צריך לתת לשני עניים, נכון? גם שאתם נותנים לגבי צדקה רבותיי, תשאלו אותה, אתה לכמה אנשים אוסף? תדעו לכם, אני יודע את זה. יש כאלו אוספים למשפחה אחת. זה מה שאני מכיר, הוא אומר לך, והוא אוסף, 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 כולם נותנים לו. מה נותנים, יא חביבי? אתה צריך לתת לשני עניים. הוא עזב את כל הכסף, ואם נתן לו, אני סומך עליך. מה סומך עליך? הוא נתן לעני אחד, צריך לתת לשני עניים. צריך לומר לגבי. רגע. בעל ואשתו, רבים מהאחרונים נוקטים, הוא צריך לפרנס את אשתו, זה אחריותו, אתה לא יצאת ידי חובה. מה על רבי עובדיה? ולכן במקום צורך, כמו שאמרתי, אתה לא מכיר רק משפחה אחת, יצאת ידי חובה. אבל לדוגמה, עכשיו נמצא שבועיים לפני פורים, שבוע וחצי לפני פורים. והוא מכיר איזה עני, והוא אומר, שמע, אני בפורים, איפה יפגש אותו? תן לו היום את הכסף. תן לו, כמה אתה נותן לו? אני מכובד? תת לו כמה מאות שקלים. מה אותו, שמע, חביבי, זה פיקדון אצלך עד פורים בבוקר. פורים בבוקר תגביה, תזכה בזה, ויצאתי ידי החובה. ואם הוא השתמש בזה לפני כן, עבר על גזל, והכשיל אותך שאיבדת את המצווה. כי כסף שהגבאים לא נתנו לעניים, לא יצאו הנותנים ידי החובה, כי בפועל לא קיבלו. לא יכול להגיד שזה הלוואה? איך? לא יכול להגיד שזה גדר הלוואה? הלוואה לא יוצאים ידי החובה על מחילת חוב, שאלה יפה שאלת. רגע, למשל שאלה יפה שנייה. יש אחד, אני חייב לך 10,000 דולר. ואתה יודע מה? אני מהדר השנה, לא אתן 100 שקלים, אני מוחה לו על החוב. כותב הרשב"א בתשובה, לא יצאת ידי חובה. כי מחילת חוב זה סילוק שעבוד, זה לא נתינה. כשאני מוחה לך על חוב, נתתי לך משהו? הווה, אוויר. הבן אדם בלחץ אטומי. זה לא רלוונטי, לא רלוונטי. גם אדם שתקוע בטרמפים בגשם בפורים, הוא גם תקוע. יש כללים מתנות, לא, יש רגשות. יש כללים מה יוצאים מתנות לאביונים. לא במסאז'ים ולא בטרמפים ולא בתקוע. מה? מקרים שהגבאים מקבלים מכמה בני אדם, 20, 30, 40, יש לו 5,000 שקל לדוגמה, הוא לא, יש לו טענים שהוא מכיר אותו, חילק נשאר לו 1,000 שקל ביד. הוא אומר, אני אתן את זה לא באותו יום של פורים. אז נותן, יצא שהוא, הוא נתן את זה לשני. חמור מאוד. הגבאי צריך להתקשר לעני שהוא מתכנן לתת לו בערב פסח ולומר לו, תשמע טוב, אני מקנה לך את הכסף והכסף נמצא אצלי ואחרי פורים נעביר לך אותו. וגם הפטנט הזה עובד למי שלא השיג עניים בפורים, לכתחילה לתת בו ביום, בלי משחקים, לתת לו כדי שהבן אדם הזה תהיה לו את האפשרות לקנות אוכל. אבל תשמע, יש לו אוכל, אתה צריך לתת. ולכן, שהגבאי, מחילה? אבל גבינו הנותנים, אני אומר. הגבאי נוכל את כל הסכום. גרו, הכשיל את הנותנים. לכן תיתן לגבאי נורמלי שיודע את העבודה. לא אחד שסתם מקרטע ואומר, אני אחפש עניים, אל תדאג. זה לא הולך ככה. אתם יודעים כמה אנשים פונים אליי כל שנה? תיתן לעניים, אני אומר להם, אתה לא רוצה. לא? לא, אף שאני מכיר כמה. אני לא רוצה אחריות. לפעמים אדם נתקע ופה מתקשר אליי, מאיפה? מסוף הארץ. מה אני עושה? מה אני עושה? ואתה מסכן את הכל, אומר לך, אני באיזה קיבוץ, באיזה מושב, מה אני אעשה? מה תעשה? אני, יש לי פתרון. אז אמרתי, כל דבר לגופנו, אז מה אתה רוצה שאני אעשה? אז אנחנו לא יצאנו ידי חובה. אם הוא מה, לא יצאת ידי חובה, ברור, מה? כן, ברור, מה השאלה? אנחנו לא יודעים לו. אל תחשוש. אין לך מה לחשוש. אין מה לחשוש. אתה מתפקד נורמלי. לפעמים מתקשרים אליי בפורים, מה אני עושה? אני עושה להם פתרון כזה, תשמע, אני עכשיו מפריש מהכסף שלי 50 שקל.
אני מקנה לך, איך אני מקנה לך את זה? הולך לאשתי, תגבי את זה עבור משה כנפו מבאר שבע. של מי הכסף הזה? כנפו. שמה כנפו, הכסף פה אצלך. עכשיו אתה חייב לי 50 שקל, נכון? מה שאתה חייב לי זה לא קשור לתות לאביונים. זה כסף שלך, נקודה. כסף הזה אני נותן לעני בו ביום, אחרי פורים תחזיר לי. אותה בעיה רבותיי, מי שנותן בכרטיס אשראי. איך אפשר לתת מתנות לאביונים בכרטיס אשראי? קופות צדקה. הרי שאתה מוציא כרטיס אשראי, מה זה כרטיס אשראי? יש לך מסגרת. מסגרת שלך עד 5,000 שקל. לך, תשתולל, מה שאתה רוצה תעשה. נכון? קנה פיצה, ירד עוד 20 שקל. קנה נעליים, עוד 130. נכון או לא? הכסף ירד לך מהחשבון? לא ירד. ירד במסגרת בתוך חברת אשראי. שיגיע התאריך של משיכת האשראי, במכה אחת ימשכו את כל העסקאות שעשית. אני בפורים נתתי לעניים 300 שקל באשראי. תגידו, יצא מני משהו? מי נתן? עוד אשראי. וגם היא לא נתנה לעניים, אז הפכו את זה למזומן. לכן, קופות צדקה שאוספים בכרטיס אשראי, אם הם יודעים, אני לא יכול לקחת אחריות על כל הקופות. הם מגבים כסף חיצוני מבחוץ, שמזכים אותו לכל מי שנתן כרטיס אשראי בסכום. לדוגמה, עשינו עכשיו בתוכנה כמה תרמו היום. 6,000,000 שקל. בסדר? איך זה מפוצל? פלוני מיבנה 100, פלוני מבאר שבע 120, פלוני מירושלים 60, זה 20, זה 10, זה חי, זה חי, זה... נכון או לא? מה אני עושה? אני לוקח את כל החבילה כסף, מזכה אותה, מקנה אותה לכל מי שנתן, כנגד מה שהוא נתן באשראי. שמי הכסף עכשיו? של אלו שהקניתי להם, נכון? עכשיו אני שולח את השליחים מזומן, הם מחלקים את זה, ואני אחרי פורים גובה מהאשראי את מה שהם נתנו. אבל אם הגבאים לא יעשו את זה, יא חביבי, לא נתנו מתנות לאביונים. זה סתם הבטחה באוויר, אני אתן לך אחרי פורים, זה סתם שטויות והבלים. זה הבטחה וירטואלית שלא הוצאת כלום. חייב לעשות את זה של הקנייה או שזה... חייב הקנייה, כי אם לא... חייב, כי אם לא מה נתת? זה סוג של הלוואה, זה סוג של הלוואה. איך? זה כמו לקחת סוג של הלוואה. מותר ללוות בשביל מתנות לאביונים. יש לי שאלה לך, אתה בא אליי בפורים, מה שמך? רבי יניב, בא אליי בפורים, חוטה תעשה אותה, תלווה לי מהשקל, צחק לעניים. הלוויתי לך, של מי הכסף הזה? הוא שלי עכשיו. גמרנו. כן, אבל שאני קונה, אני שאתה בכנסת אשראי, באותו רגע התחייבתי פיננסית, לקחתי הלוואה מחאות מחברת האשראי. עוד פעם, מה שלקחת זה לא מפריע לי. תכלס הבאת, פה הבא שלי שלא הבאת. הם כאילו, לא צריך את ההקבעה בפועל כדי להגיד ש... לא נתת, גם מספרים לא נתת, תגיד לי, כרטיס אשראי הזה, גם לא יצא ממך, וגם אני לא קיבל. לפי מה שאתה אומר, שאני לא יכול עם הסופר, ואני מביא את הכרטיס אשראי, לקבוצה כמי יצאתי עם הצרכים מהסופר, הסופר לא קיבל את הכסף ממני, ובכל זאת קיבל את הכסף. אבל נגיד שהוא לא קיבל, מה הבעיה שלך? לא קיבל, אני אומר, נו, מה הבעיה? אז אני לא, יש לי חשד גזל, אני קחתי גזל משהו. הוא הסכים, אין פה גזל. הוא הסכים. אביון מסכים לקבל את הכסף בצורה... אביון לא רלוונטי, יש אביון שיגיד לך גם אני מוכן שתיתן לי חולצה, או שרשרת יהלומים במקום 100 שקל, תן לי 25 אלף דולר, ולא יצאת את החובה. הסכמת העני לא קשורה ללכות מתנות לאביונים. כל העני, הכי עני שיהיה, כבודו, מה אתה מעדיף? 100 שקל קש? או שרשרת יהלומים ב-50,000 דולר, מה יגיד? יהלומים. יצאת את החובה? לא. בוקרה פילמיש מי שיצאת. אז זהו, יש כללים מה לתת. זהו. איך? למכור זה שלב שלישי. למכור, לקבל כסף, ומהכסף יקנות אוכל. רבותינו תקנו שתיתן ישיר, או כסף שיקנה אוכל, או אוכל ישירות. לעשות תהליך, יעשה. בדיוק. שוברי קנייה, זה כמו צ'ק. כן, זה עובר לזה, זה קונים עם זה אוכל. זה פיזי, זה כמו כסף, אין בזה בעיה. הבאת לו פתק, לך למסעדה, תאכל שם, מצוין. מה? כן, צ'ק למשל, בוא קח צ'ק. יש חידוש גדול שמרן רבי עובדיה, שאני בסייעתא דשמיא, היה לנו איזה מהלך, ורבי עובדיה השיב לנו בכתב תראו בקיבה מועד, עד כדי כך, תשמעו את החידוש. אני עכשיו נותן לעני צ'ק. צ'ק. נתתי לו ב-10 בבוקר בפורים, הוא יכול לקנות עם זה אוכל? למה לא? הבנקים סגורים.
גם לא שכיר, 10 בבוקר, 10 בבוקר, הוא מכניס את זה לכספומט, מפקיד את זה, נרשם לו, לא, נרשם, נרשם, זה לא עובר למזומן, אבל אם אתה בבנק מסודר מבחינת חשבון ולא אחד שיש איתו בעיות, גם צ'ק על יום הראשון ייתנו לך מזומן כנגד, תלוי גם באיזה סכומים, נכון? צ'ק 100,000 שקל, לא יש לך מזומן על יום הראשון, ככל שהצ'ק יתבטל, אבל 100 שקל, עכשיו, מה קורה, ואז מה עשית? קנית אוכל. יותר מזה, למה צריך להגיע לבנק? קח את הצ'ק הזה, לך למקולת. מכיר אותך בעל המקולת? יא חביבי, קיבלתי צ'ק, תן לי בבקשה, תפוחי אדמה, תן לי לחם וחלב. ייתן לך? סגרנו. שאלה הבאה. זה סגרנו. ואומר רבי עובדיה, אפשר. מה קורה? נתת לו צ'ק למוטב בלבד, ויש לו שם מוזר מאיפה הביא אותו, אני לא יודע. ועשית לו קרוס עם 5 קללות משתי הכיוונים של הפסים. למוטב בלבד, לא, ולא לזרעו, ולא לאב, לא, גמרת אותו חי. וסימנים, שמר יזעף עוד ספרה, ואוי, זה, אתה מכיר את הראשון לך צ'ק לפעמים? שמרחם, אתה כבר רועד, רועד. הפקיד רועד זה אומר, דנה, מאיפה גנבת את זה? נו, הבטא צ'ק כזה מוטב, מה עושים? זה בשעה 4 בצהריים, וקוראים לו, השם שלו, גולן מוסטקי. למה אמרתי את זה? מה יעקב לוי? ילך לבית כנסת לוי יעקב לוי, יגיד לו, קח את הצ'ק הזה. תן לי כסף, יש מי שיפרוט לו. אמת או לא אמת? אבל גולן מוסטקי, מאיפה ימצא שם כזה, חביבי? אז הוא יכול לקנות עם זה אוכל בפורים? אה? לא. ארבע בצהריים, בנקים סגורים, אין לו פגום להפקיד את זה. מה עושים? חשבנו בסייעתא דשמיא פתרון פשוט. אני מצאתי מי שיפרוט לו את הצ'ק. לא. אתה מוטב בלבד. אתה יודע מי יפרוט לו את הצ'ק? אל תצחקו עליי. הוא עצמו יפרוט את הצ'ק. אתה עושה צחוק? בוא אני אגיד לך. כל הבעיה שלי לרדת לסופר לקנות אוכל, נכון? נכון? יפה. הוא הלך לוקח אפליקציה צ'קים שלו בבית. כמה צ'ק הבאת לו? איזה סכום? 100 שקל? אין לו כסף, דרוי, שאין לו כלום בחשבון. הוא לוקח צ'ק שלו, כותב 100. מה, אתה גנב? הולך למקולת, קח את הצ'ק בבקשה, אני קונה עם זה אוכל. מאמינים לו. אפשר להותיר איזה שקר, הצ'ק שלו הוא בלוף. הוא לא בלוף. כי מתי הצ'ק הזה יוצג? מחר, בבוקר הוא הפקיד את הצ'ק שהבאתי לו. מרן רבי עובדיה ישיבני, יוצאים גם למוטב בלבד והבנק סגור. ראיתם את המהלך? זה עם מי הצ'ק עצמי. איך? צ'ק עצמי. מה זה צ'ק עצמי? אם זה למוטב זה לא עצמי. מה הכוונה? נותן צ'ק עצמי. אם זה למוטב זה לא עצמי, אין היום עצמם. זה לא למוטב. מה הכוונה מכילה? הוא מקווה שהוא יכול להעביר את זה הלאה למישהו אחר גם. זה לא למוטב, אבל זה יכול להביא. כן, לא, אני מדבר, כתב את השם שלו, מוטב בלבד. רבי יוסף, מתעסק עם צ'קים? לא, לא תפקוד, מתעסק עם צ'קים? פעם. צ'ק כזה כתבת את השם של הבלעדה, מוטב בלבד, רק הוא יכול למשוך אותו. לא למשוך, להפקיד אותו. ומחר יש לו את הכיסוי, גם אם לא. יש לו כיסוי עכשיו. הוא הולך למקולת, יא חביבי, מאיפה יש לך כסף? מה, יש לי צ'ק כנגד, אני מחר בוקר מפקיד אותו, אתה מפקיד את ההוא בבוקר בבנק, במקום נראים בבנק, כניסה ויציאה, הכל מצוין, הנה פתרנו את הבעיה. זה אם יש לו צ'קים. גם בלי כסף. יש לו צ'קים. עברה בנקאית רבותיי לא עובדת רק אם זה עברה עם אישור או עברה זהב. היום יש אפשרות ממש במקום. כבודו בנקאי? לא, לא, אני אגיד לכבודו, עברה רגילה לא רואים אותה מיידית. רואים, יש עברות באייפון, מיידית אותה. לא, מבנק לבנק. אותו בנק. אין לי שום בנקאי. שני. רגע, אתה, לא, תל אביב ובאר שבע, פועלים רואים. אבל אם אתה בבנק אוצר החייל, עושה העברה למישהו בנק הדואר, יא חביבי, ראה את זה עוד 3 ימים. רק אם תהיה העברה זהב, זה יותר יקר. בזמן. זה מזומן בזמן, זה לא עברה בנקאית כבר. זה משהו אחר, זה כבר קש מזומן. אני מפקיד עכשיו בדואר בבוקר בפורי 100 שקל, מקבל קוד עם מספר זהות, הוא הולך לכל סניף בדואר, ניגש שלום, אני קיבלתי העברה. כן, מה השם שלך בבקשה? תעודת זהות? כן, הנה, מה הקוד? בבקשה, קח, זה משהו אחר, משהו אחר. נכון. אם אמרתי לו שובר לארוחה והוא לא אכל באותו יום. זה לא משנה, אתה נתת. גם כסף שהבאת הוא לא קנה אוכל באותו יום.
נתת. ביטקוין עובר? איך? ביטקוין. ביטקוין זה ריזיקה אם עבר או לא, אני אסביר למה. הביטקוין הזה כרגע, כרגע יש עסקאות שהוא שכיח. אבל אם הבועה שתתפוצץ, יום אחד היא תתפוצץ, והבלוף הזה יתפוצץ לכולם בפנים, איך? שלא תדע, זה וואחד בלוף, אני לא רוצה לסוף את הזמן על זה, זה עסק רמאות שעוד לא ראית רמאות כזאת מיום שנוצר פורים. בוא אני אספר לכם, יום אחד זה נציג הביטקוין במדינת ישראל, מקווה שהוא לא שומע אותי, בסוף צריך לחתוך מהסרט עוד פעם. תאמין לי, אין לי כוח כבר, סקן רבי בן ציון, לכן לא בא לשיעור, אין לו כוח כבר. הביטקוין הזה עלה לרדיו, עלה לרדיו, לדבר על הביטקוין, הוא עומד כרגע על 16,500 דולר. ביקשו ממני לעלות להגיב, בעיה הלכתית, מה מומי, מה לי ולביטקוין יא חביבי. אבל ציבור רוצה לדעת, מה עשיתי? התקשרתי אליו ישירות. אתה מדבר רב קהילה וזה וזה וזה, אני רוצה שתהיה לי הסבר, אנשים שואלים אותי. פתח איתי אולי חצי שעה, מסביר לי את כל התעלול הזה של הביטקוין. אם אני אספר לכם מה הוא אמר, אני לא הקלטתי אותו. אסור להקליט בן אדם לא בדעתו, וגם אין לי מקלט להקליט אותו. אבל אם תשמעו את התשובות שהוא אמר, זה פשוט לא יום, אנחנו חיים בדור של אחוז גבוה של מפגרים. תצחקו, תצחקו. תצחקו, מי המציא את זה? מי עומד אחרי זה? נטושו. הוא אין נטושו, הוא רוצה להתקשר אליו, גם אנחנו לא יודעים. מה זה בלוף? אין כדוגמתו. ובסוף הוא אומר לי, האמת היא? אמרתי, תגיד לי, זה לא מצחיק מה שאתה עושה פה? אומר לי, מה שאתה טוען, כלכלנים גדולים בארצות הברית טוענים את זה. ככה הוא אומר לי. וכל מיני תחכומים, אני לא, לא רוצה לסרוף את הזמן, אסביר לכם איך עובד התעלול הרמאות הזה. זה עובד על סוג של כרטיס אשראי. לא אשראי, חביבי. שום דבר. רבי ניסים, רבי ניסים, למדתי את זה, רבי ניסים. רבי ניסים, לא זה הנקודה. זה בלוף אחד גדול, אתה יודע מה זה בערבית? הווה? זה, אני שאליתי אצל קץ בצהריים, אמרתי עוד שמה, זה תעלה את זה לפני פורים, לא, לא חודשיים לפני פורים. זה בלוף אחד, יום אחד התפוצץ בפנים, ולפני שבועיים הייתי באיזה מקום, אומר לי מישהו, שמה מה שדיברת היה במבט, בטלוויזיה, היה כתבה שעצרו בכמה מדינות את הזה, והוא ירד דרסטית. זה חתיכת רמאות של איזה כנופיה מתוחכמת, והמיליונרים לא אכפת להם, הם נהנים מהשעשוע הזה. היום ממשלת ישראל הוציאה בחוק, על זה משלמים מס הכנסה, על זה משלמים... מה אתה רוצה? תודה רבה. תודה רבה. עד שהבוע... לא, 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 זה אין קשר. עד שהבוע תתפוצץ, אתה באת מכניס כסף? תשלם על זה מס. רגע, הרווחת, תשלם מס. בדיוק, בדיוק. זה וירטואלי. הכל וירטואלי שהוא בלוף שעוד לא נוצר. אגיד לכם רק דוגמה אחת של בלוף שהוא אמר לי, תתגלגלו בצחוק. אמרתי לו, כמה מטבעות יצאו? הרי אם המטבע עולה ועולה זה מגבלה, כי אם לא תייצרו בלי סוף. בלי זה הולך להגיע ל-21.5 מיליון וזה נעצר. אמרתי לו, מי כבודו ששולט על ה-21.5 מיליון? לא יודעים. לא צוחק איתכם, נציג מדינת ישראל בביטקוין, רבותיי. אמרתי, תגיד לי, אני רוצה גם להמציא ביטקוין. הרי זה נוסחה, נכון? ואני אמכור אותה. הרי למי הכסף הולך? עכשיו אני קונה מטבע 16,500 דולר. מי הולך? ליניב. אז יניב הנוכל. מי מושך את הכסף? אומר לי, תשמע, אני עשיתי, אני המצאתי מטבעות. עכשיו בוא תלמד אותי, יחד, גם אני. למה הפסקת להמציא? אתה מיליונר, אמרתי לו. אומר לי, עשיתי הרבה כסף, והפסקתי. למה הפסקת? מה עונה לי? זה אוכל הרבה חשמל מהמחשב. תראי לי, זה לא דור שמפגרים, אנחנו חיים? פיגור אחר פיגור, תצחקו. אומר לי, רוני, למה לא אמרת לי זה בשידור? אמרתי לו, מה זה, 7 דקות שיש לי את כל התעלולים שלהם, אני אספר? אמרתי לו, תגיד לי אתה, מי עומד? אומר לי, אמרתי לו, מי ראש הכנופיה? אומר, נטושו. אמרתי לו, השם ישמור אותו, איפה הוא? אומר לי, אף אחד עוד לא יודע עליו מי הוא. אם יש כזה, אם הוא חי, אם הוא מת. אתם מאמינים? רבותיי, נציג הביטקוין בישראל לא מדבר איתך ככה. אין רמאות גדולה מהמשחק הזה. המיליונרים נהנים, כמו שמוכנים לקזינו, יודעים שעובדים עליהם. אמר לי אחד, בנדיט אחד, יש לו מכונות של לימורים. אומר לי, בוא תראה איזה טיפשים המטופשים האנשים. הרי אני שולט על המחשבים. עבריין. כמו מפעל הפרייס, גם הם שולטים. באים לפה נכנסים, גונבים בשביל לשים אצלי כסף, והם יודעים שאני מתכנת את המכונה, ולא אתן להם כלום, ממשיכים לשים.
אמת או לא, הרי הוא עבריין זה, הוא לא יעני הביא איזה מכונה אמיתית וזה על המזל רולטה, שום דבר. הוא שולט על המחשב, אומר דיר בלק המחשב, אתה שעתה לא משחרר שום פרס, מדי פעם זרוק שתי שקל ככה בשביל שימשיך הבן אדם, והוא בא שוכר עוד 300, עוד 300, זה טיפשים טופשים. אז יש עשירים, לא אכפת להם, אז הוא יפסיד, זה חלק מהמשחק שלו, הם הולכים לקזינו, זה חלק מהתרביב שלהם. אבל אנשים פשוטים, אני יודע, שמעתי, הולכים נופלים בפח. 16.5, 17 אלף דולר מטבע. אז כרגע יש חברות שראו שזה ככה, זה נהיה שחיר. נו, זה שחיר. שהגלגל יעצר, יש הרבה דברים שהם לא רוצים לפתוח עוד כמה דברים. נו, יאללה. איך שלא יהיה, אם נתת מטבע ביטקוין, לעני, בווירטואל, שיכול לקרות עם זה אוכל, אם עבר פורים והביטקוין לא התפוצץ, הצעת ידי חובה. אם הפיצוץ היה בפורים, לא הצעת ידי חובה. יום אחד בכולל, יש לי בן דודה, מנהל חדר עסקאות בירושלים. אופציות, מה זה אופציות? זה... מה זה, זה גיהני גיהנם, גיהני גיהנם זה. זה הימורים כפשוטו. אופציה, אני מאמר שהמניה הזאת תעלה, הוא מאמר שהיא תרד, מי הוא לא יודע כמה אתה שם, או שלוקח את הקופון, אני מפסיד. הוא מנהל חדר עסקאות ומחזיק תיקים של עשירים גדולים שכל היום משחקים שם, כאילו ממנים אותו. יום אחד אומר לי, הגיע אלינו איזה אחד, איזה חסיד אחד הגיע שם, יושב שעות שם שורף כספים, והוא מספר למנהל חדר עסקאות, אומר לו, שיש לי איזה בן דוד שהוא מתעסק עם ציבור. אומר לו מי? אומר לו חוטה. האוכיח, מנה אתה אוכיח? אמרו לו, לא משנה. אחרי תקופה שהתיידד איתו, אמרו לו, אל תגיד לו, אבל אני לומד איתו באותו בית מדרש. הוא באמצע הסדר, סוגר את הגמרא, כמו פסומם. גמרא, עולה חצי שעה, שורף או מכניס, אני לא יודע, וחוזר לסטנדר. היה מסכן, ירד לגמרי כבר. בקיצור, עבר זה תקופה, מספר לי הבן דוד, יום אחד עשה קופה של כמה מאות אלפי שקלים. מאות אלפי שקלים. זה בלי לעבוד, רבי שלמה. איפה יש דבר כזה? אה? בא, אמר לו, אני אתן לך מתנה, שעון יוקרתי ומסעדה. אמר לו, לא, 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 לא. בסוף לא יהיה לך כלום, בסוף אני אכלתי וישאר השעון, מה אני צריך את העין שלך? זה תוך יומיים הולך לך. וכולם נופלים אחד אחרי השני. שלא תעיזו, כמה אנשים אני יודע ומכיר. בעלי בתים שעבדו כל החיים וחסכו, איזה דיוט אחד משך אותם למשחקים האלו, כל מה שצברו כל החיים, שרפו אותו בזקנה שלהם. טיפשים מטופשים. ולא השאירו כלום, כלום לא השאירו. כלום לא השאירו, הכל הלך. עבד כמו חמור, חסך, חסך, התקמצן, לא נהנה, לא כלום, והכל שם באופציות לכל מיני... זהירות. ראו זהרתם. ומי שניצל, שייתן אחוזים. הלאה. איפה אנחנו עכשיו? ראית מה קורה פה בבן זכאי? אתה מתחיל בביטקוין וגומר באופציות. הלאה, מתנות לאביונים. מור, איפה היינו? לא, לא, מתנות לאביונים. הלאה. שלמה, אתה לא מאמר. אמרנו קצר, נגמר כרטיס אשראי. צ'ק, אמרנו נגמר, יאללה. נמשיך. מרן כותב. מרן כותב, עוד אגב משלוח מנות, עוד לא הגענו לזה. מרן כותב, עוסקים רק בכסף כיום. תאוות ממון יותר מתאוות אכילה. שולחן ערוך כותב, כל הפושט יד נותנים לו. מה? ככה, ככה זה הלכה? מה, נכין חבילה של כסף? אה? כן. למי יש תשובה? כן, נכין. לא חייב לתת לו... למי יש תשובה לשאלה הזאת? כן, כן, נותנים. מה, כולכם פה, מי שמקבל הלכה יומית בוואטסאפ, לא שמעת הלכה הזאת היום? שמענו. תגידו. מה אני אגיד? זה בדיקה, לראות אם אנחנו משקיעים סתם או שולחים באוויר ביטקוין. פושט יד, שים לו. אה? שים לו, למה לא? פושט יד, תן לו. אנחנו חייבים טובה לרמיים. רבותיי, על פי ההלכה, מה שכותב שולחן ערוך, כל הפושט נותנים לו, זה לא הפשט. הפשט הוא במרן. מעות אלו, מה זה מעות אלו? מעות של מתנות לאביונים, דהיינו. הקצת שתי מתנות לשני עניים, נכון? הנה, 10 שקלים ו10 שקלים. עובדים על השולחן. אם אני אתן אותם? כל הפושט יד, נותנים לו את מי? את השתי מתנות האלו. לא הכוונה כל מי שיבוא תיתן לו. אבל, יש עניין גדול על פי החסידות. כל מי שפושט יד תן לו. לכן תכינו מטבעות.
אני לא יודע אם אתם זוכים שיבואו אליכם בפורים, דוגרי אני אומר לכם. לא יודע, כי אתם גרים באזורים יותר זה. רק מי שיהפך לכתובת טובה, ישלח כמה צ'קים לי, כמה ישיבות, אז יתחילו עשרות של בחורי ישיבות לבוא אליו הביתה. כן, ככה זה בישיבות. יש טבלאות, כל העיר, מי נקרא, מה נתן, זה כתובת של גביר. מה תלך כמו איזה כל יום לראות את עצמך מי אתה? בוא תראה את עצמך לבחורי ישיבות. שחרר להם פעם אחת 400 שקל, תהפך לכתובת. תראה בפורים, עלייה לרגל. כל 10 דקות טרנזית אחת באה. נכנסים, חידושים, כאילו מי אתה, גורבצ'וב, אין לך כלום בכלל. בסוף, תן להם, ככה זה הולך היום. מי שנטל כמה גרושים, מסמנים אותו בטבלאות, לא לדרוך אצלו. שורף לנו את הזמן. צודקים. באים 10 בחורים, נכנסים, טרנזית לוקחת לשעה 200 שקל, טרנזית מביאה אותם, וזה יושב איתם בבית, שעה שר איתם, ריקודים, נותן להם לשתות, והם מדמיינים מה הולך לתת להם, בסוף נותן להם 20 שקל. מטלות לאביונים לא יוצאים לבחורי ישיבות, שלא תלמדו מה שאני מתכוון לומר שתיתנו להם, מטלות לאביונים, זה תיתנו צדקה בפורים. מטלות לאביונים לא יוצאים לא לבית כנסת וגם לא לבן זכאי. מעות מחצית השקל זכר זה מצוין. כמו שיש פה בטבע, זה זכות גדולה מי שייתן, זה החזקת תורה וזיכוי הרבים, כל הזכויות באותה קופה. אמת או לא, איפה רבי אפרים? אבל מטלות לאביונים לא לבית כנסת, לא לכולל אברכים, רק לעניים. אין בעיה היום לדעת מי עניים, לא? אמרת לפני רגע כל המדינה עניים. לא, לפי הנוסחה שלך אמרתי כל המדינה. אתה שינית אותה. לא שיניתי, הוצאתי מן הכלל. תאמין לי, אנשים רוצים לתרום לרבים, יש לו אחיין, יש לו קרוב משפחה, יש לו שכן, יש לו ידיד, שלא גומר את החודש. והוא הולך לאחרים, נותן, מתקשה, מפזר. מה, אתה צריך לרוץ רחוק, עניך הקודמים. יש הלכה בדיני צדקה, יש דיני קדימה בנתינת צדקה. עני עירך קודמין. לכן, תעזור קודם כל למשפחה שלך. יש לך בן נשוי, יש לך בת נשואה, יש לך אחיין, יש לך בן דוד. אתה יודע, לא גומר את החודש בן אדם. אתה יודע את המצב שלו מסכן. לא גומר. ויש אחד מסכן, לא עליכם, לא עלינו, נקלע לבעיה רפואית. אז בכלל סיבך לו את כל הבית. גם את הפרנסה, גם ההוצאות, גם הזה. אין לו מצווה לעזור להם. עני עירך קודמין. הבעל קמצא, והוא לא נותן לאשתו כלום. כשאתה נותן לאישה, אישה כמובן, נותן לאישה, האם איזה מתנות לאביונים? תראה, מה זה כלום לא נותן לה? היא לא אוכלת, לא שותה? היא אוכלת. כמובן. קמצנות הוא נותן לה. כמובן. אל תשכח שיש לה כתובה. הרי אם ימות, הקמצן אבו קמוני הזה, היא יורשת אותו. יש לה כתובה. לא, אפשר למכור את זה היום. אני עונה לך ברצינות. אישה יכולה למכור את הכתובה שלה. מי שאהבל שיקנה. למה אהבל? כי היום יש הסכמים. אבל אם לדוגמה, זה חלק מהמחיר של הכתובה, לכן המחיר שלה יותר זול. איך מוכרים כתובה? קיבלה בכתובה 100,000 שקל. מי רוצה לקנות? אז אדם עושה חשבון, בוא נראה, מה הסיכונים? אם הוא ימות או יגרש אותה, הרווחתי 100,000. ואם היא תמרות, הפסדתי את הכל, אני מוכן לתת 30,000, 40,000. מי יוציא ממנו את המאה? איך? מי יוציא? לא, מה זה מי יוציא? אתה יודע שבבית דין רבני, אני עונה, בבית דין רבני כתובה זה שיקול לכל הסכם המזונות, מה חשבת? אלו שמתפרעים ונותנים לך מיליון שקל כתובה, שהם חכמים טיפשים. טיפשים גדולים. אני הייתי בכתובות חופות שעשיתי איך ההורים רבו על סכומים, אתה לא מבין, כלום אחר מתגרשים. 2 מיליון, 5 מיליון. זה הצד ההוא, השני אומר, מה פתאום, אני לא נותן יותר מ-50,000 שקל. מה אתה נורמלי? מחר לא תגמור איתה. הרי זה מגיע לגירושין, לא עליכם, לא עלינו. ואז נכנס לנושא של התביעה, מזונות, דירה, תתתה, הכתובה היא שיקול. אני מכיר אחד שהבעל לא היה לו כלום, לא מזונות, לא על הילדים, לא כלום, טבעה כתובה. שילם את הכתובה, כמו תתלה. למה שלא ישלם? מה זה, צחוק ילדים? מה כתוב 30,000? 30,000? כן. ייתן 30,000. היא נקראת ענייה? לא, אני סתם דוגמה הבאתי. סתם דוגמה הבאתי. תראה, אתה אמרת, לא, אני עונה, אתה אמרת שנותן לה לאכול, נכון? אז גמרנו, מה אתה רוצה? אז יש לה בעל קמצן, מה תעשה? מסכנה ומסכן. יש הרבה עשירים, יש להם ולא נהנים. מי נהנה מהכסף שלהם? היורשים. לא, בחיי, מי נהנה? הבנק. גם הבנקים לא נהנים היום. הבנקים גם צוברים, וגם הם לא נהנים. כל החיסכון של... מי נהנה? מי שנהנה מהכסף, אומר כלי יקר, הכסף, היעד שלו, כילויו. סוסים, כילויו, אומר כלי יקר. זה המרוקאים אלופים בזה.
הכסף הוא מטרתו כאילויו. נכון, סיסו? זה מה שאמר הרב הפרשל. הרב הפרשל אמר? כן. הלאה. מה שאמרנו פיקדון רבותיי, גם מי שנותן משלוח מנות, זה נקודה חשובה. אתה במקום עבודה רוצה לתת משלוח מנות, בפורים לא תפגוש את החבר שלך. מה אתה עושה? נותן לו ביום שני שלישי את המשלוח מנות. אז מה תגיד? אז לא יצאתי את החובה, זה רק בשביל הכבוד. למה תעשה ככה? אם אתה רוצה לצאת את החובה, תעשה אותו בתור פיקדון. תגיד לו, ידידי יוסי, אני מביא לך את המשלוח הזה, יהיה אצלך שמור עד פורים עצמו. בפורים תגביע אותו, ואז אני אקיים את המצווה. היה לי שיעור פעם בראשון, כמה שנים, הרבה שנים. היה אחד יהודי, כל שנה מביא לי משלוח מנות, כמה ימים לפני פורים. אמרו לי, תראה, אני מביא לך משלוח מנות, אני רוצה לקיים את המצווה, לא סתם אותך משלוח מנות. שלא אין בעיה. נמצא פתרון לזה. שלקחת המשלוח, נמצא פתרון. אמרתי לו, תראה, זה אצלי בבית, פיקדון עד פורים בבוקר. פורים בבוקר הוא נפתח את המשלוח. ואני מקיים מצווה, אמרתי לו, קיים את המצווה. גמרנו, אל תתן לאף אחד משלוח מנות. גמרנו, קיים את המצווה. אמר לי, ככה, ככה. באתי הביתה, נכנסתי עם המשלוח כזה גדול יפה, הביא משלוח, משלוח. ואיר חוטה צהלה ושמחה. זה שלי, זה שלי. ילדים קטנים מתלהבים. איזה משלוחים אנחנו רואים בביתר? כל מיני שוקולדות, ימה, דרומה, צפונה, נגבה, ימה, מאיה, כל אלו, זה פה דברים יוקרתיים. אמרתי להם, חבר'ה, לא לראותם בלבד, לא תיגע בו יד. עד פורים אף אחד לא נוגע, אם תיגעו זה גזל, גזל אמיתי. שמתי אותו בחדר שירות, מדי פעם הציץ ונפגע. הגיע ליל פורים, אשתי מרוחה בלילה מכילה משלוחים, חסר לה שוקולדות, איפה תביא בשתיים בלילה? הלכה למחסן, פתחה את המשלוח, שלפה שוקולדות משם. קלתי בבוקר, אמרתי, פתחתי את המשלוח, אמרתי, מה עשית? קשרתי לב לפני התפילה. הוא שמאלה עלינה, פורים שמח, הכל בסדר? אמרתי לו, מחילה על הגזל, אומר לי, איזה גזל? אמרתי לו, פתחנו את המשלוח. אף שהיה פתרון, אנחנו לא אכלנו את זה. פיזרנו זה עוד משלוחים, ובבוקר אני אגבה את הכל. מחול לך בלב שלם. נשאר, אבל זה גזל, זה פיקדון. מה זה נשאר? הוא יצא את החובת המנות. עבירה שנייה אין לי, עבירה ראשונה, שתי עבירות יש לי אם אני נוכל את זה. גזל. גזל, ולהכשיל אותו שלא קיים מצד משלוח מנות. אתה צודק, משלוח מנות לא הכשלתי אותו, כי נשאר בסלסלה עוד ועוד מאכלים. משלוח מנות זה גזל. לא. כשאתה הרמת את זה, גבעת. לא, לא, גרמתי, גרמתי שהוא לא קיים משלוח מנות. זה עוד דבר. אז זה פה לנו בעיה, למה? כי נשאר בסלסלה. אבל גזל, גזלתי. לכן, זה לא משחק הדבר הזה רבותיי, פיקדון זה אמיתי. אתה רוצה לתת את החובה עם איזה מישהו שאתה רוצה לתת לו? תגיד לו פיקדון. זה מה שאתה עושה. מה אני עושה בכסף? מה שרוצה יעשה. ואל תבלבל את המוח. למה לא קנה קמח וסוכר ושמן? אתה רוצה לתת לו שמן, מה אתה מתערב לו? איך? נעליים, גרביים, מה שירצה יקנה. מה שרוצה יעשה בכסף. לא, מטעות לאביונים. יש אחד, יש לו מקולת ליד מוסיוף. יום אחד בא אליי, אומר לי, תשמע, אני חייב לספר לך משהו כואב לי מאוד. מה קרה? בא אליו איזה יהודי, משהו כמו 50,000 שקל. אני נותן לך את הכסף, אני נותן למשפחות פתק, הם באים לפה למקולת, נגיד 500 שקל, יקחו מוצרים ב-500, הנה הכסף. בסדר? מה סגור? אין בעיה, גם בשבילי זה טוב פרנסה, לא תשתתף איתי קצת, תשתתף איתו, כי אם אחד דפיסך, בסדר. הגיע איזה אחד, אולי בבקשה, בוא כנס, עשית לך סיבוב, מה אתה רוצה, שמן, סוכר, זה. אמרו לו, תביא בכל הכסף סיגריות, פרלמנט. בכל הכסף, איך? הוא עומד ככה, מתאבן. יא חביבי, זה כי אם אחד דפיסך? אמרו לי, מה אתה אומר? אמרתי לו, מה זה מה אתה אומר? זה יותר ממצות זה. זה חמצן שלו, מה אתה רוצה ממנו? אז ייקח מצות ויקנה כסף בגזירת החיים? אולי יש לו כבר מספיק מצות, יש לו מספיק שמן. תן לו, אמר לו. סיגריות זה לא חמצן? אה? איך? אז אחד אמר לי, אבל מה עם שאר בני ביתו, מה יאכלו? אמרתי לו, גם בני ביתו מעשנים. אין מה לעשות, בצדקה אתה לא יכול להחליט לעני, זכותך לשים את העין שאחד בשכונה אצלנו כמה בא אוסף כסף. מסכן, לא מתבאש. יום אחד דיברו השכנות, הילדים שלו כל היום עם פחיות, גלידות של 8 שקל ארטיק, כל היום, חביבי, אנשים פה הולכים וקונים ארטיק קרח 15 ב-10 והוא הולך 8 שקל.
אז אני או לא אני, או שהוא לא נורמלי מזבז כסף, אז אין למה לתת לו, או שיש לו הרבה כסף. אבל כסף שקיבל, מה שירצה יעשה איתו. זה עד כאן פינת הכלכלה. שבוע הבא בעזרת השם, שיעור רגיל, גם מי שישמע אותי בדרך, באוטו, לא להיבהל, אני פה. יש תוכנית ברדיו, בגלל שלא לבטל את השיעור הקבוע, אנחנו עושים את זה מוקלט כדי לבוא לשיעור. אז מי שישמע אותי בדרך לא ייבהל. הייתי בתל אביב לפני כמה שבועות, אז גם היה שם, היה לזה רעיון ברדיו, אבל תעשו את זה מוקלט, יש לי שיעור. אז איזה אחד מגיע, מסתכל בשיעור ככה, והוא מסגר. אמרתי, הוא הגיע, הכל תקין אצלך, ואני שומע אותך פה ופה, וזה לא אותם מילים. אמרתי לו, זה הקלטה לפני שעה, ואז נכנסתי לפה. שיהיה לכולם שם, כן. רגע, שנייה, שנייה. במקרה מגילה, על הנושא של הפסוקי גאולה, כן, נכון, נכון, כן. לכוון, לאלה שאין להם מגילה כשרה תורה, לכוון שאנחנו לא יוצאים בזה, ראוי. אם לא כיוון, אז לא, לא, לא מעכב, קרא בעל פה יצא, כן. ברוך ה' לעולם, אמן, אמן, בבקשה אומר, יצא כזו